שלום רב לכולם. היום הפינה שלנו תתמקד במרפק ובשורש כף היד. אני אציג ארבעה תרגילים שנועדו להניע את המפרקים האלה, שכולם בטח מכירים כמפרקים מועדים לפורענות ולכאב, אם זה תעלה הקרפלית שנחסמת, אם זה דלקות בגידים המדיאלי והלטרלי, מה שנקרא טניס אלבו וגולף אלבו, ומעין צרות שנובעות מישיבה, מפעולה מתמשכת של המפרקים, וזה לא עובר. זה לא עובר כי המפרקים האלה נורא תנועתיים, וככל שיש דלקת, כל עוד יש דלקת, והתנועה הזאת ממשיכה, הכאב הזה הולך וגובר, והתסכול רע. פטיש, פטיש לפטיש, זה מה שאני מבקש ממכם לתקופה הקרובה. ניתן להביא פטישים כאלה, פטישים גדולים יותר, פטישים קטנים, הכל בהתאם לכאב ולמידת התנועה. ארבעה תרגילים, לא לשכוח. הראשון, תרגיל המטוטלת, אפשר לעשות את זה במרפק כפוף, במרפק ישר. אפשר לעשות את זה בקצבים שונים, להשתדל לא מהר, ולעשות הרבה. עד שתהיה התשה ושיתעורר הכאב, אם הכאב מתעורר, סטופ. אם לא, מצוין. תרגיל שני, אנחנו נותנים מכה קלה רק משורש כף היד, רק מפה. אפשר ביד ישרה, אפשר ביד כפופה. הרבה חזרות, הרבה, אלפים, מיליונים. אותו דבר הפוך, תרגיל מספר 3, אפשר הפוך, גם ביד כפופה וגם יד ישרה. והתרגיל הרביעי והאחרון זה תנועה של סירקום דקשן, שאנחנו מבצעים את הפעולה הזו, גם את זה אפשר ביד ישרה או ביד כפופה. לעשות עד התשה, עד שמתחיל כאן כאב, זרימה, נמלולים, שזה מתחיל לעבוד, לעצור, לנוח, אפשר לשים קרח על אזור הכאב ולחזור על זה לפחות שבועיים, שלושה מדי יום, ובואו נראה איך זה עובד עליכם. להתראות.